כשהקימו את בית העלמין, לא היה פה תל אביב. מוסד נטויה בירושלים. אבל זה היה מעבר למעבר למעבר. אוי, זה ממש באמצע. ואז רק יותר מוכר, אחרי 7 שנים רק הקימו את... את תל אביב. ותל אביב הייתה באזור של אחוזת בית, רחוב הרצל. אחד העם, לילנבלום, יהודה הלוי. יא, אני רוצה שצלם אותי. כל הילדים שלו חרדים. לא, מהצד של אלונה, חרדים, ושל סימה אליהו, יש לו גם סימה, זה שניים. שניים? כן. אפי, מי כתב את השיר הזה? אברהם חלפה, אני אדבר על זה עכשיו. בואו חבר'ה, תתקדמו לקראת סוף הסיור שלנו. איך היה עד עכשיו למרות החום? בסדר גמור. עוד קוברים פה? קוברים, אבל בודדים, בודדים. אין מקום פה. אין מקום הרבה. בטח מימי לפני 40-50 שנה. טוב, בואו כמה שיותר. איך אומרים, מאמץ אחרון למרות החום הרב. אתה יודע מה כתוב פה? כן. למה האחרונים תמיד בסוף? בואו לפה. האחרונים תמיד בסוף. שימו לב, גם בין המצבות בשבילים, לא תמיד הכי מסודר, אז... pay attention to the road, please. מה שכתוב, אני מצמצם את עצמי כדי נקודה אלמונית שלא להטריד בגופים מלכויות. יש הרבה דברים בחיים שצריך להגיד אותם פעמיים כדי להתחיל להפנים את זה בפנים. אני מצמצם את עצמי כדי נקודה אלמונית. אני לוקח את עצמי, אני ממני מצמצם את עצמי, כאילו מחביא מעצמי. אני מוריד מעצמי. אני משתדל לא לראות את עצמי, אני לא מחזיק מעצמי. כל מה שאמרתי נכון, ואפשר להוסיף עוד הרבה. שלא להטריד בגופי מלכויות. לא להטריד בגופי מלכויות זה הכוונה. לא לגרום עכשיו חס וחלילה של לגרום למצוא שאני מדבר עם כל כך הרבה מאוד אנשים בנושאים שונים, כי אני רוצה להיות כמה שיותר אני ומטה. מאוד צנוע. מאוד, מאוד. ומי כותב את זה? אברהם חלפי.